תארו לעצמכם, אם אני הייתי מזמין אורח אליי הביתה. אורח. לא דודי, לא בן דודי, לא בני ולא חתני. סתם אורח, בא אליי לאכול בבית. הוא ירגיש נעים? ירגיש נוח? כמה שניתן לו הרגשה טובה, אבל זה נקרא נעמה דקיסופה. זה לחם של בושה. הוא מקבל חינם אוכל. אז יום, יומיים, שלוש, אבל הוא לא מרגיש נוח לפתוח את המקרר, למזוג לעצמו שתייה, ללכת לעשות מה שהוא רוצה. הוא בכל זאת מתבייש כל הזמן. מתבייש ומתבייש, כי הוא מרגיש שהוא מקבל מתנת חינם. אנשים שמקבלים צדקה ונדבה, האם לא מתביישים? מתביישים מסכנים. אנשים שזקוקים לחסד, אין להם מה לאכול, אין להם מה לשתות, פונים בבקשה, תן לי 100 שקל, אני צריך לקנות לחם לילדים. אז הוא מתבייש. למה? זה צדקה. ממלא, ליהנות מזיו השכינה, להגיע לשלמות של ההנאה, אתה לא יכול ליהנות אם לא תקבל את ההנאה הזאת בזכות. ושזה לא יהיה לחם של בושה. אז איך זה יהיה זכות? איך זה יהיה זכות? בזה שאתה יורד, הנשמה יורדת לעולם הזה, מתלבשת בגוף הזה, והקדוש ברוך הוא נתן לנו תרי"ג מצוות, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. השם זיכה אותנו, נתן לנו מצוות לקיים, כי על ידי קיום המצוות, כשאדם מקיים מצוות, אדם זוכה לבוא לעולם הבא ולקבל, ליהנות מזיו השכינה בתור משכורת. כשבא העובד לבוס לקבל תלוש משכורת, הוא לא מתבייש. שמעתם מעולם שכשמגיע ראש חודש ואתה מקבל העברה בנקאית לחשבון שלך, משכורת שלך, אתה אומר לא נעים כבודו, תודה רבה, לא נעים. מה לא נעים? עבדתי, קיבלתי. תגיד תודה רבה שהוא לא כועס על הבעל הבית, למה לא הבאת לי ככה, למה כיזזת לי, למה זה? מרגיש, מגיע לך. למה? עבדתי. ברגע שאנחנו יורדים לעולם הזה ומקיימים את מצוותיו של הקדוש ברוך הוא, הרי בזה שאני אחרי 120 שנה נשמתי מגיע למעלה והיא מקבלת שכר ונהנית מזיו השכינה, זה בא בזכות ולא בחסד.